חזק אוויר קריר ונעים מאוד בנתניה הערב לקראת המשחק בין מכבי נתניה להפועל באר שבע, מחזור 22 בליגת הבורסה לניירות ערך. אין קהל גדול באצטדיון לקראת המשחק הזה, אבל אנחנו בכל זאת מצפים לכדורגל טוב. ז'וסואה שולט את הכדור הזה לבן סער, אין פה נדעת, סער אל הכדור הזה ובועט את זה החוצה. הזדמנות מצוינת לבן סער. אני לא מבין למה, מה הבעיה מהטווח הזה לבעוט לו שער? קודם כל הוא שמאלי, זה... לא, אבל לא הוא חייב לבעוט. כן, אולי אין להם בועט טוב. יש להם כמעט שער. ודני עמוס מציל את נתניה בפעם הראשונה הערב. בוא נראה התקפה בהנעת כדור עכשיו, שמקבל את הכדור הזה עכשיו חן עזרה. מכניס את זה נהדר פנימה, האם יש פה הכשלה? כן, אומר השופט. שחוביץ' מגיע לרחבה ומופל. אין מגע. אין מגע. לא, רגע. זה הצגה. הצגה, הצגה. והכדור בפנים ב-1-0 מטים הויבך. זה פשוט לא נתפס. עבר אמור עכשיו לתקן את הטעות. יש פה טעות בשיפוט. אסלבנק, והניסיון האחרון של באר שבע. עכשיו ז'וסואה מכניס כדור נהדר. זה מצב לגול, זה מצב לגול, זה מצב לגול וזה גם גול. ו1-1 זהו ניב זריאן שמגיע לכדור התועה הזה שלא רוצה להיכנס, הוא אומר לו, שמע, אני מת שתיכנס. זה ז'וסואה עם הכדור, חור ענק בהגנה. זריאן ראשון לכדור הזה. הולך על הדשא. הכדור הזה חומק לחוץ. שוב כניסה חזקה. כהן משתולל שם על הדשא וטוען שהעבירה היא עליו, אבל הכניסה שלו הייתה לא עדינה במיוחד, בוא נגיד ככה. הנה האדום. זהו, או שדיברתי על מידת הרחמים, אתה מבין? אז זה מה שיצא. יורם. מגיע, האמת. יורם. לא מקבל אותה. הכדור בעמוד. או, זה היה קרוב לשער ניצחון. השופט שורק לסיום המשחק הזה, וזה מסתיים עם חלוקת הנקודות.